אבאלה. מי עוד? מי עוד? שקט! מי עוד? אחותי היפה והמוצלחת. כמה טוב לראות אותך. בקצב! הבוס הראשון שעזב אותי, כי לא נתתי לו. החבר הראשון שלי שעזב אותי אחרי שנתתי לו. כל גבר שאי פעם אמר שהוא אוהב אותי, אבל לא נשאר לשמוע אם אני אוהבת גם, אז אני לא. אוסי, נשארו עוד כמה כדורים במחסנית. נשמור אחד לבעל המתוק שלך? ומה איתך, טיקי? גם הבעל המתוק שלך על הכוונת שלי. כל כך אהב אותך. די, שרית! מה יצא לך מכל הרוע הזה? זה לא רוע, זה צדק. הייתי צריכה להיות במקום אחר אם החארות האלה לא היו עושים לי את החיים. צודקת, זה לא חיים אלה. מגיע לך הרבה יותר. סיבה אחר. פופולרית היום, קחי את עצמך לחדר ביקורים מיד. זמן ביקור. מי את? אני מכירה אותך? נו, ואיך תכירי אותי? אני עייפתי מלרדוף אחרייך, גברת בכר. אני למעלה בשבועיים כותבת במחברת הקשר שאני חייבת להיפגש איתה. סליחה, גברת מרקוס, בוודאי שאני מכירה אותך, אני מצטערת. מצטערת? ובכן, שיסלקו את הבת שלך מבית הספר, יהיו לך ולה הרבה סיבות להצטער. לסלק אותה? מה את כל כך מתפלאת? עוד היעדרות אחת מבית הספר, והיא עפה. גברת מרקוס, אני אטפל בזה. זמן ביקור. גברת בכר, אבקשך לסור בהקדם לסניף. מה קרה? אני לא רואה שום הפקדות, רק משיכות, צ'קים וויזות, מה יהיה? תן לי עוד יום אחד ואני אטפל בזה. אני חוסם לך את החשבון. זמן ביקור. אוסי, אני צריכה אותך לעבודה בין 4 ל-6. למה את מודיעה לי רק עכשיו? העבודה שלי לא תוכנית כבקשתך, אמרו לי עכשיו, קשבתי עכשיו. אני אשתדל. תמיד אני יכולה למצוא מישהי יותר צעירה שתעשה את העבודה יותר טוב ויותר מהר. זמן ביקור. גברת בכר, מדבר חיים מהמכולת, יש לך חוב 2,000 שקל, את יודעת? איך 2,000? זמן ביקור. הלו, אפשר לדבר עם גברת בכר? מדברת? מדברת על לפני הבית מרקחת. מה קורה עם התרופות של בעלך? מתי את באה לקחת? למה לא הודעתם לי? זמן ביקור. איפה? הראש שלך! את נמצאת כאן בכלל? אמא? את חייבת לשמור על אבא! יש לי ריקודי עם! זמן ביקור. אמא, נגמר הקטשופ, מתי תקני? תקף חמוד. אמא, אני צריכה כסף לחוג מחשבים. את יודעת שאין לי מאיפה להביא. אמא, את יודעת שאני לא אוהב שניצל תירס. זה מה יש! אמא, למה לא קיבלת לי את המעיל של מכבי חיפה? את יודעת שאני אוהב רק אותו. כי אני לא מספיקה כלום, תחפש לבד. זה מה שקורה. תמיד בסוף מוצאים את העצבים על הילדים. אחר כך מתפלאים שמעיפים אותם מבית הספר. נשמה שלי. שלומי? תעשי טובה, קפצי לסופר. נגמר לי הנייר כסף. תגידי, הבאת סיגריה? ביי, תעזבי אותי. אין לי כלום.
תעזבי אותי, לא הביאו לי כלום. לא רוצה יותר כלום. רוצה